ערב טוב. אומר רבי נחמן מנדל מקוצק, אם אני כי אתה, ואתה כי אני, אז אני לא אני, ואתה לא אתה. אבל אם אני כי אני, ואתה כי אתה, אז אני ואתה. הבנתם? עוד פעם? אם אני כי אתה, ואתה כי אני. זאת אומרת, למה אני מי שאני? כי אני מסתכל עליך. איך אתה מתנהג, איך אתה עושה. אז מה שאתה עושה, מה שאתה חושב, ככה ממך אני לא יודע איך להיות אני. ואתה כי אני. אתה מסתכל עליי בשביל להיות מי שאתה. מנסה ללמוד ממני. לעשות ככה, לעשות ככה. זה מה שצריך לחשוב. אז אני לא אני ואתה לא אתה. אבל אם אני כי אני זה מי שאני, מתוך שאני מנסה לממש את מי שאני, בלי להסתכל על אף אחד. ואתה כי אתה. ואתה גם מנסה להיות מי שאתה, מתוך מי שנולדת להיות. אז אני ואתה. בסדר? טוב. רבי מנחם מנדל מקוצק הוא חריף שכל בצורה בלתי רגילה. יש לו הרבה אמרות ככה חריפות מאוד. והוא נוגע כאן בנקודה מאוד מאוד אמיתית ועמוקה. הוא היה איש אמת מאוד, מאוד גדול, מאוד חזק. הוא הלך עם האמת עד הסוף. וכאן הוא מכוון אותנו בעצם למה? לזה שאדם יחיה את עצמו. יפתח את מי שהוא בלי לנסות להידמות לאף אחד אחר. הניסיון להידמות למישהו אחר, בעצם זה מה שהוא אומר לנו, זה הופך אותנו להיות לא מי שאנחנו באמת. אלא, אתה צריך לנסות להיות מי שאתה, כלומר להקשיב מי זה אתה, למה הגעת לעולם. ומה היכולות שלך, מה התכונות שלך, מי זה אתה, מי זה האישיות שנקראת אתה. ולפתח אותך, את עצמך, לפתח את האישיות שלך. עכשיו, אפשר להגיד שאדם שמפתח, מנסה לחיות את עצמו על פי הסביבה, על פי האחר, זה אדם שנכנע ללחץ חברתי, משהו כזה. כלומר, מה יש כאן? יש כאן לקיחת אחריות או חוסר לקיחת אחריות. אם אני כי אני לוקח את האחריות על עצמי, ואתה כי אתה לוקח את האחריות על עצמך, אז כל אחד מאיתנו זה מי שהוא. אבל אם אני כי אתה, אני לא לוקח את האחריות על עצמי, אלא אני מנסה לחכות מישהו אחר, והפוך, אז בעצם אני מסיר מעלה את האחריות. אני מנסה להיות משהו שאני חושב שאני צריך להיות. משהו שמצפים ממני להיות. משהו שאני חושב שככה אני אתקבל בחברה וכו'. נכון? עכשיו, מי האדם הראשון שסרב לקחת אחריות בתנ"ך? אח של... לא, אדם. אדם הראשון. נכון? יפה. תנ"ך, שכחתי. יכול למצוא לי לראות בתנ"ך? אם לא, אני... שומר האישה שנתת לי? עוד שנייה. גם. תודה רבה. כן. אדם הראשון, אחרי החטא. אז אלוהים שואל אותו, בואו נראה. הנה. פרק ג'
פסוק, נתחיל מפסוק ח'. וישמעו את כל השם אלוהים מתהלך בגן לרוח היום, ויתחבא האדם ואשתו מפני השם אלוהים בתוך עץ הגן. ויקרא השם אלוהים אל האדם, ויאמר לו, אייכה. ויאמר, את קולך שמעתי בגן, וירא כי ערום אנוכי ויחווה. האישה, ויאמר, מי יגיד לך כי ערומת מן העץ אשר ציוויתיך להביא תאכול ממנו אכלת? ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. מה האדם הראשון היה צריך לענות על השאלה? או נתחיל מהשאלה, מה השם שואל אותו, מה השם אלוהים שואל אותו? מה זה אייכה? מה פירוש המילה? איפה אתה? איפה אתה? נכון? אז איפה אתה? אז הוא אומר, שמעתי בגן והתחבאתי, אז אני נמצא פה אבל אני מתחבא. מה כן? מה היה צריך לענות? או בוא נשאל מה משמעות השאלה של אייכה. אייכה זה איפה אתה נמצא, איפה האישיות שלך? מי אתה? איפה אתה נמצא, נכון? לא, מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הוא? הוא לא רואה איפה הוא? הוא מאחורי העץ או משהו כזה. ודאי שאלוהים יודע איפה הוא. אבל מה הוא שואל אותו? איפה אתה? ואז מה אומר לו? אני שמעתי את קולך בגן, אז התחבאתי. כלומר, הוא מנסה מה? מנסה להתחבא מפני השם אלוהים. ואז מפני מי בעצם הוא מתחבא? מפני עצמו. נכון? בדיוק. זאת אומרת, הוא הראשון שסרב לקחת אחריות על עצמו, להגיד אני. מה כן הוא היה צריך להגיד? הנני. נכון? ויאמר לו אייכה, היה צריך לענות הנני. אני פה. עם החטא, עם הכל, להגיד אני פה. אני פה, חטאתי, אני לא בסדר. נכון? זה מה שהיה צריך להגיד. אז מה הוא אומר? האישה שנתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ והאוכל. נכון? זה לא אני בכלל. היא אשמה, היא גרמה וכו'. אנחנו רואים שהוא מסרב לקחת אחריות, ואז ממילא, כדי לא לקחת אחריות, כדי לא להגיד הנני, אני חטאתי, אני לא בסדר, אז הוא מוצא מישהו אחר. עכשיו, מה מאפשר לאדם הראשון להסיר מעליו את האחריות? מה שמאפשר לאדם הראשון להסיר מעליו את האחריות זה נוכחות של מישהו אחר. נוכחות של מי? של האישה. הוא מפיל על האישה, נכון? האישה שנתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ והאוכל. היא אשמה. עכשיו, אם אנחנו מדייקים בהבנה של הפסוק הזה, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ, האישה אשר נתת עמדי. אז מי השם? השם. כלומר, אפשר לומר שכאשר הקדוש ברוך הוא, האדם הראשון כאשר הוא היה בגן, לפני החטא, לפני שהוא חולק לשניים, הוא היה אדם אחד, נכון? אז אם אלוהים היה פונה אליו ואומר לו אייכה, אז לא היה לו על מי להפיל, נכון? כי הוא אחד. היה חייב להגיד הנני. אבל ברגע שהם חולקו, אז עכשיו יש שניים. ברגע שיש עוד מישהו, יש לי את מי להשיב. ברגע שיש עוד מישהו נוכח בחיי, אז ממילא יש לי את האפשרות להפיל על האחר. עכשיו, אם אנחנו מדייקים, זה קרה עוד לפני שהם חולקו, כלומר, האייכה מופיע פה אחרי, אבל היכולת להשיב מישהו אחר קרה עוד לפני שהם חולקו. זה קרה מתי? זה קרה כאשר כבר הייתה נוכחות של האדם בעולמו של אלוהים. כלומר, כבר יש שניים. יש את השם ויש את האדם. אז אני יכול להפיל על ריבונו של עולם. אבל ברגע שיש עוד מישהו חוץ ממני, יש לי על מי להפיל. וזה המקום שגורם לנו את הפיתוי המאוד מאוד גדול להסיר מעלינו את האחריות. ולהיות אני לא כי אני. אם אני כי אני, כן? זה גורם לנו להיות לא שם. לא לקחת את האחריות על המקום הזה. אז האדם הראשון מנסה להסתתר מפני עצמו, מנסה להסתתר מאלוהים.
עכשיו, מי האדם שכן, מי הראשון בתנ"ך שאמר הנני? הקדוש ברוך הוא פנה אליו, אמר לו, אברהם, נכון, אברהם, בתחילת סיפור העקדה, אנחנו מוצאים, מה? תחילת סיפור העקדה, אנחנו מוצאים ככה, בואו נראה את זה. הנה, פרק כ"ב פסוק א' בבראשית, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם. כלומר, מה הפירוש, מה זה ויאמר אליו אברהם? הוא רוצה לדבר איתו, תגיד לו. והאלוהים ניסה את אברהם, הייתי מצפה שיהיה, ויאמר קח נא את בנך את יחידך וכו'. לא, ויאמר אליו אברהם. מה הוא אומר לו בעצם? אני רוצה שתהיה אברהם, שתהיה במלוא כוחות שלך עכשיו. למה? משום שאני הולך לתת לך, מה שאני הולך לבקש ממך זה דבר רציני מאוד. אפשר לשחוט את הבן מתוך שאני נמצא באיזה אקסטזה, באיזה מקום שאני שוכח מי אני שיקור, אפשר להגיע למצב של עקדה מתוך מקום שאני שוכח מי אני. נכון? והקדוש ברוך אומר לו, אני הולך לבקש ממך משהו, ואני רוצה שאתה תהיה שם במלוא הכוחות שלך. כי זה רציני. לא שתעשה את זה מתוך איזה טשטוש, ערפול, חושים וכו'. ויאמר, הנני. אברהם אומר, הנני. כלומר, הוא קודם כל אומר, אני מוכן. אני אברהם, אני מוכן. ואז נסגר המעגל שהתחיל באדם הראשון, ומפה אפשר להתחיל באמת את ההיסטוריה. בסדר? זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, יש סיפור על רבי שניאור זלמן מילדי, שהוא אחד מגדולי החסידות. הוא היה, אסרו אותו באיזושהי תקופה, הוא היה אסור בבית האסורים. ובא איזה חוקר לשאול אותו, לחקור אותו כל מיני דברים, והוא לא שם לב אליו. הוא היה כל כך שקוע בלימוד או משהו, לא שם לב אליו. ואז החוקר ניגש אליו, במקום להתחיל לחקור אותו כל מיני שאלות, הוא ראה שהוא איש קדוש, הוא קלט שזה איש קדוש מאוד, ואז הוא התחיל לשאול אותו כל מיני שאלות שהציקו לו, שאלות אמוניות. ואז הוא שאל אותו, למה השם אלוהים שואל את אדם הראשון אייכה? מה, אלוהים לא יודע איפה אדם נמצא? בדיוק את השאלה. ענה לו, רבי שניאור זלמן, אתה מאמין שאלוהים הוא גדול ורציני, והדברים שהוא אומר הם נצחיים? אמר לו, כן, אני מאמין. אז הוא אומר לו, אלוהים כשהוא שואל אייכה, הוא שואל כל אדם ואדם, איפה אתה? האם אתה באמת מממש את מי שאתה? כלומר, הוא לא נתן לו תשובה על אדם הראשון, הוא הזיז, הוא כיוון את התשובה בדיוק לנקודה הזאת. האייכה הזה שריבונו של עולם שואל את אדם הראשון מהדהד בעולם מאז. מהדהד בעולם ומגיע לכל אדם ואדם. כל הזמן יש לנו את השאלה הזאת שמהדהדת בחלל העולם, אייכה. איפה אתה? מי אתה? איפה אתה? האם אתה באמת מממש את עצמך בעולמך? בסדר? עכשיו, כדי לממש את האני שלי, זה נוגע בנקודה מאוד מאוד חשובה בכלל, גם בינינו לבין עצמנו, אבל בעיקר במערכות יחסים. כאשר אני כי אני, ואתה כי אתה, מה שזה גורם לנו זה להיות באהבה. מדוע? משום שאני מסוגל לאהוב את עצמי, מסוגל לאהוב את האחר. אני רוצה להרחיב את הנקודה הזאת של אהבה, כי היא נקודה חשובה בכלל כלפי עצמנו ובזוגיות בכלל. וזה קצת יענה לנו, ינסה לענות לנו על השאלה שאנחנו שואלים עכשיו בסדרה האחרונה, למה זה לא עובד? איפה הדברים נתקעים?
אז זה לא עובד כי אני, כי אתה, ואתה, כי אני. בסדר? ואז אין אהבה. אז אני רוצה להרחיב את הנקודה הזאת של האהבה. אחד היסודות למערכת יחסים תקינה בין אדם לאדם זה שתהיה אהבה בינינו. נכון? אנחנו גם רוצים, אנחנו גם מצפים לזה, שואפים לזה, רוצים, כל אחד מאיתנו רוצה אהבה. השאלה היא מה זאת אהבה. הלל אומר, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. נכון? מה זה נשמע? כמו מה נשמע המשפט של הלל? זה נשמע, או לא אגיד שזה נשמע, רגילים לפרש את המשנה הזאת, באופן מוטעה. אני אוהב אותך, למה? כי אתה דתי פוטנציאלי. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כלומר, כיוון שאתה עתיד להיות אחד שאני אוכל לקרב אותו לתורה, אז אני אוהב אותך. ואז אני אתן לך להניח תפילין, ואני אתן לך סופגניות וכוס תה חם. ולמה שווה לי השקעה? שווה לי השקעה כי אז תראה כמה שהתורה היא דבר נהדר, ואתה תתקרב אל התורה. ככה רגילים לפרש... יפה. ככה שתראי, רגילים לפרש את זה. זאת אומרת, אני אוהב אותך משום שאני רואה בך דתי פוטנציאלי, לכן אוהב אותך כדי לקרב אותך לתורה. אז ככה רגילים לפרש את המשפט הזה של הלל. עכשיו, זו בעצם לא אהבה, זו שנאה. מדוע? משום שאני שונא אותך כי אני לא מקבל אותך כמו שאתה. אני מקבל אותך על סמך זה שאתה תהיה כמוני. זה מה שזה אומר. אז זאת לא אהבה, זאת שנאה. בסדר? על מנת להבין יותר טוב מה זאת אהבה, ננסה להבין מה זאת שנאה. בסדר? יש שנאה רגילה ויש שנאת חינם. מה זה שנאה רגילה? שנאה רגילה זה שאני שונא מישהו בגלל שהוא עשה לי משהו רע. אז אני שונא אותו. מה זה שנאת חינם? שנאת חינם רגילים לחשוב שזה שנאה ללא סיבה. אבל חז"ל לא אמרו שנאה ללא סיבה. הם אמרו שנאת חינם. כלומר, יש סיבה לשנאה. אלא מה? הכוונה היא שנאה ללא נזק. שנאת חינם שאני שונא מישהו לא בגלל שהוא הזיק לי, אלא אני שונא אותו בחינם. בסדר? אז זה שנאת חינם. עכשיו, מה זה? יש סיבה לשנאה. מה הסיבה לשנאה? הסיבה לשנאה זה שאתה שונה ממני. כיוון שאתה שונה ממני, אני שונא אותך. הסיבה לשנאה היא השונות שלך. בסדר? אז זה לא חינם. יש סיבה, אבל זה לא בגלל משהו שעשית לי. אלא מעצם היותך שונה. לכן אני שונא אותך. אתה שונה ממני, אתה מי שאתה ולא מי שאני רוצה שאתה תהיה. זה מעצבן, זה מרגיז, אז אני שונא אותך. שונא ושונה זה אותם אותיות. או כמעט אותם אותיות. נכון? האלף וההי כאן מתחלפות. עכשיו, מה השורש לשנאת חינם? השורש לשנאת חינם זה החיפוש אחר האחידות. מה זה אחידות? שכולם יהיו שווים, נכון? כולם ילמדו תורה, כולם ילמדו בעיקר גמרא, כולם ילכו עם כיפה סרוגה, כולם, כן, כיפה סרוגה על ראש מסופר, ילמדו ככה בישיבה תיכונית, יעשו צבא, ילכו לגור בהתנחלויות ויקימו משפחה לתפארת מדינת ישראל. כן, אני כמובן מקצינה, נתתי דוגמאות מעולם מסוים, זה נכון בכל החברות. בכל החברות שלנו. יש איזה דגם שכן, אתה צריך ללבוש שחור מכפיים ועד ראש, להיות אברך בישיבה, ואשתך תפרנס אותך, תגדל 15 ילדים. יש איזה דגם שאתה צריך להתאים את עצמך אליו. זאת אומרת, הניסיון לחפש את האחידות היא השורש לשנאת חינם. אנחנו מוצאים את הדבר הזה במגדל בבל. במגדל בבל, מה הם רצו לעשות? במגדל בבל הייתה להם טראומה
אחרי דור המבול. מה היה בדור המבול? בדור המבול הם היו מאוד מאוד רשעים. מה עשה אותם לרשעים? השנאה שהייתה ביניהם. הייתה הרבה שנאה, השנאה גרמה לרשע, והרשע גרם להידרדרות מוסרית מאוד מאוד גדולה, שגרמה למבול. הייתה טראומה. שני הסוגים? איזו שנאה הייתה שם, את שואלת? שאלה טובה. שאלה טובה. כנראה הייתה מן הסתם שנאה רגילה קודם כל. זאת אומרת, אתה מזיק לי, אני מזיק לך, אז אנחנו שונאים אחד את השני. מן הסתם הייתה שם גם שנאת חינם. כן? אנחנו, את המושג שנאת חינם אנחנו מכירים אצל חז"ל בעיקר בתקופה של בית שני, בית המקדש השני. שם מדברים על זה שהייתה שנאת חינם, ואנחנו צריכים לעשות תיקון של אהבת חינם. אז זו תקופה באמת שהייתה שם בעיה מאוד גדולה. מביאים את הסיפור על קמצא ובר קמצא, שהוא לא הסכים לארח אותו וכו'. זאת שם הייתה שנאת חינם, בסדר? בדור המבול הייתה מחלוקת. האנשים היו שונים, הייתה מחלוקת. המחלוקת עוררה שנאה בין אחד לשני, השנאה עוררה רשע, שגרם להידרדרות מוסרית מאוד גדולה, שגרם למבול. אז הייתה טראומה מהדבר הזה. באו אנשי המבול ואמרו, אנחנו לא רוצים שיהיה עוד פעם מבול, אז מה נעשה? נעשה שלא תהיה שנאה. אם לא תהיה שנאה, אנשים לא יפגעו אחד בשני. לא יהיה רשע. איך נעשה שלא תהיה שנאה? אם לא תהיה מחלוקת בין אחד לשני. איך נגרום שלא תהיה מחלוקת בין אחד לשני? מה גורם למחלוקת? זה שאנחנו שונים אחד מהשני. אז כל אחד רוצה להיות מה שהוא ושכולם יהיו כמו שהוא רוצה, ואז האחר לא מסכים לזה, ואז יש מחלוקות. אז בואו נסיר את המחלוקת, נעשה שכולנו נהיה אותו דבר. לא תהיה מחלוקת, תהיה אהבה. תהיה אהבה, לא יהיה רשע, לא תהיה הידרדרות מוסרית, והכל בסדר. ולא יהיה מבול. זה מה שחשבו דור הפלגה. ואז מה הם עשו? הם עשו, בואו, הבה נבנה מגדל, נעשה לנו מגדל וראשו בשמיים, נכון? מה הם ניסו לעשות? הם ניסו לקחת את כל האנושות אז, ושכל האנושות תהיה עסוקה באותו דבר עצמו. יש איזה מגדל שכולם עכשיו עסוקים בלבנות אותו. עכשיו, ברגע שאתה עסוק במטרה אחת ששייכת לכולם, אין לך את הזמן והפנאי לחשוב על העניינים העצמיים שלך, על העניינים הפרטיים שלך. כולנו למען אותה מטרה, נכון? ואז המטרה הייתה לבטל את הפרטיות, לעשות את כולם אותו דבר. מה קרה בדור הפלגה? האם זה יצר אהבה בין אחד לשני? מה זה כן יצר? זה לא יצר אהבה. מה זה כן יצר? זה יצר היפוך המוסר, הטוב והרע. כי מה קרה? מספרים חכמים שכשהם בנו את המגדל, והייתה נופלת לבנה, הם היו בוכים וכועסים ואומרים, מי יעלה לנו אחרת תחתיה? אבל כשהיה מישהו נופל מהמגדל, לא היו מתייחסים. בסדר, נפל פועל אחד, נשים פועל אחר. כלומר, כיוון שניסו לעשות משהו אחיד, שכולם יהיו אחידים, אז האדם הפרטי הוא כבר לא משנה. כולם הפכו להיות מספרים לאותה מטרה. אם אנחנו אותו דבר, אז מה זה משנה אם יש 2 מאיתנו, או 50 מאיתנו, או 100 מאיתנו? זה לא משנה, אין לנו ייחודיות של כל אחד. אז הכמות היא יכולה להיות כזאת. הם ניסו בעצם לבטל את הייחודיות של כל אחד, להגיע לאחידות. והאחידות זה מה שהיא יצרה. שבעצם האדם הפרטי כבר הפך להיות לא משנה. מה כן היה משנה? המטרה הגדולה. כן? כשהמטרה הגדולה נפגמה, שם הייתה בעיה. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? וירד השם. ברגע שהקדוש ברוך הוא יורד, מה הוא גורם? הירידה של ריבונו של עולם גורמת לכל אחד בעצם להרגיש פתאום את העצמיות שלו. ודרך ירידה של ריבונו של עולם,
כל אחד פתאום התחיל להרגיש, רגע, אני זה מישהו אחר ממך ואתה זה מישהו אחר ממני. וזה גרם לבלל את שפתם. זה גרם לזה שכל אחד התחיל לדבר בשפה אחרת. התחיל לדבר בשפה שלו, ואז הם לא הבינו אחד את השני, כל העסק התפרק, ואז בעצם התפזרו. כלומר, הוא פרק את האחידות הזאת, דרך ירידה של ריבונו של עולם לעולם, הוא הפריד ביניהם. אני לא מבינה איך זה עובד, איך זה עבד. איך הירידה, איך זה יכול לעבוד בימינו? אז זה בדיוק העניין. כל המטרה שלנו זה להיות אני כי אני, ולא אני כי אתה. זה פשוט עניין של מודעות ועבודה. זה הכל. בסדר? זה להבין. נקודת משבר שכבר אי אפשר להמשיך ככה, כמו שהם עשו. זה הגיע למקום שאם הם היו... האירוע עצמו זה נראה. זה הגיע למצב שהקדוש ברוך הוא החליט שאם הוא לא מתערב כאן, אז העולם עוד פעם מתפרק. זאת אומרת, עוד פעם יצטרך להביא מבול. אז בשבילו להביא מבול, הוא פרק את הסיפור הזה. בסדר? את השיתופיות. משהו? כן, היום אם יש איזושהי התלכדות של חברה מסוימת סביב אידיאולוגיה גבוהה כלשהי, גם יכולה להיות תופעה כזאת של לידה בבן, של איבוד הפרטיות למען אידיאולוגיה מסוימת, ואז גם זלזול בחיי כל פרט למען האידיאולוגיה? זה יכול לקרות גם בימינו? בוודאי. זה גם קורה בימינו. אנחנו רואים את זה, אם אנחנו מסתכלים בעולם, אם אנחנו ניקח זה, אז בברית המועצות למשל, המשטר הקומוניסטי זה בדיוק זה. המשטר הקומוניסטי זה בדיוק זה. זאת אומרת, זה לא משנה מי אתה באופן פרטי. יש פה קומוניזם, כולנו פועלים למען הקומוניזם, למען השוויון. כולנו נהיה אותו דבר. יש איזה, אולי תעזרי לי, אני לא בטוחה שאני זוכרת את זה, איזה פתגם ברוסית, אני עובד מה שאני יכול ומקבל מה שאני צריך, משהו כזה. נכון? כן. אני עובד לפי מה שאני יכול לתת ואני מקבל לפי מה שאני צריך. זה גם בקיבוצים אומרים. הקיבוצים זה תולדה של הקומוניזם. זאת אומרת, מה שלא הצליח בחוץ לארץ, היהודים הצליחו בארץ להקים. עכשיו, הקיבוצים לתקופה מסוימת, זה היה דבר כנראה טוב ונכון. כי זה היה משהו שצריך היה להרים פה. אבל כאורח חיים זאת בעיה. ויש הרבה מהחברות, חברות בני האדם, הן פועלות ככה. זאת אומרת, הן מנסות לחנך באופן כזה שיש איזשהו ציור. זה הציור, ועכשיו תתאים את עצמך לציור. ואם אתה חורג מהציור, אז אתה נחשב לחריג. בסדר? מטרת החינוך האמיתית, זה באמת לאפשר לאדם להתפתח להיות מי שהוא. זה לא דבר פשוט. בשביל אנשי חינוך זאת משימה. זה לא דבר פשוט. מישהו איש חינוך, הוא צריך להיות קודם כל אחד כזה, מעצמו. אם הוא עצמו גדל באווירה כזאת שכולנו, יש לנו איזשהו דגם, אז זה מה שימשיך גם לחנך את התלמידים שלו. בסדר? אבל באופן טבעי, הדתיים, כל המגזרים, כל המגזר הדתי, כאילו, מהקל לכבד יותר, הם נוטים יותר באמת לגדול בחברה ולא לקבל את השונה. זה נכון. זה קיים בכל חברה, לא רק אצל הדתיים. החילונית פחות. תחשבי, ילד שלהם חוזר בתשובה, איך הם מגיבים. כן. קשה מאוד. בחברה החילונית זה אותו דבר, רק על ערכים אחרים. אוקיי. נכון? הם שם, איך אמר לי פעם יונה, אני לא שמתי לב לזה, אבל מה תשימי לב, כל החילונים בג'ינס ולא יודעת מה. אפילו הלבוש, כמו שאנחנו רגילים שיש איזה לבוש שהוא אופייני לחרדים, לבוש אופייני, כן? כיפה סרוגה וכאלה. גם אצל החילונים יש איזה לבוש, כמה שזה נראה כאילו כל אחד שם לובש מה שהוא רוצה, יש איזה לבוש, סתם, אפילו ברמת הלבוש אני אומרת. קל וחומר, ברמת הערכים, מי שעוזב שם את הערכים, ואת צודקת הילד, בדיוק מה שאמרת. מישהו שם שמעיז לחזור בתשובה. ואבוי.
כי זה ללכת כנגד הסיכויים. בסדר? או לא יודעת מה, או אם נניח לימודים זה דבר מאוד חשוב, אז מישהו לא לומד הוא לא נחשב לשום דבר, או אם הכסף זה דבר חשוב, אז מי שאין לו כסף הוא לא נחשב לשום דבר. יש תמיד איזה ערכים כאלה, שהם לא ערכים אמיתיים, אלא ערכים דגלים כאלה שכל חברה שמה לעצמה. שזה בא לא מתוך מקום, לא מתוך שזה ערך אלוהי, אלא מתוך רצון ליצור איזה ציור אחד לכולם, ואז כל אחד מאיתנו בתוך החברה שהוא נמצא, בלי לשים לב, מנסה להתאים את עצמו לאותו ציור, כדי להשתלב, כדי שיעריכו אותו, כדי שהוא ירגישו בתוך החברה, כדי לא להרגיש חריג, וכו' וכו' וכו'. אז זה כל פעם בניית מגדל בבל מחדש? בקטנה. בקטנה, כן. כן, זו המלחמה שלנו במגדלים האלה. יש לנו כל מיני מגדלי בבל, גדולים, קטנים, והמלחמה שלנו. בסדר? תשימו אוהד מכבי חיפה בתוך אוהדי בית"ר, מה יקרה לו? זה מגזר. נכון. אז יש כמובן שיש השתייכות, מה שאת מזכירה מירה, יש, כמו שאדם יש לו את המקום שלו, יש גם איזושהי השתייכות חברתית. אני אוהד מכבי, אני אוהד בית"ר. בסדר, אז זה מין הרחבה של האני. אז ההרחבה של האני בסדר, כל עוד אני מקבל שיש גם את השני, שגם אצלו יש הרחבה של האני שלו. בסדר? זאת אומרת, אם אני לא טוען לבעלות על כל הערכים, זאת אומרת, אם אני לא אומר שכולם צריכים להיות אוהדי בית"ר עכשיו, כי אני אוהד בית"ר, אלא אני אומר, אני אוהד בית"ר, אתה תעשה מה שאתה רוצה, וזה בסדר. זה משהו אחר. זאת אומרת, אנחנו כן חיים בחברה, אנחנו כן חיים עם האנשים שיותר דומים לנו בהשקפת העולם וכו'. השאלה, איך אני מתייחס לאני, איך אני מתייחס לאתה. האם אנחנו כופים משהו על מישהו, או מאפשרים, משחררים כל אחד להיות מי שהוא, מה שמתאים לו. בסדר? גם אם זה בהרחבה קצת. אז מה הפתרון? הפתרון זה לא שונות ומלחמה כמו שהייתה בדור המבול, ולא אחידות ושלום כמו בדור הפלגה, אלא אחדות. מה זו האחדות? האחדות זה שאני מי שאני ואתה מי שאתה, ועכשיו אנחנו מנסים לחיות ביחד. שייווצר בינינו משהו שלישי. אני מביא את מי שאני, אתה מביא את מי שאתה, ובחיבור נוצר משהו שלישי. זה לא אני משליט את העולם שלי אליך, ולא אתה משליט את העולם שלך עליי. אלא שנינו ניזונים מהחיבור הזה. בסדר? זה מה שדיברנו באחד השיעורים, 1 ועוד 1 שווה 3. שכאשר יש חיבור של 2, נולד משהו שלישי. כל אחד שומר על הייחודיות שלו, ואנחנו תורמים את הייחודיות, כל אחד מאיתנו תורם את הייחודיות שלו לכלל, זאת נקראת אהבה. בסדר? עכשיו, מה זה אהבת חינם? אז נגדיר, זה שאני אוהב אותך בשונותך. זה שאתה שונה ממני, את זה אני אוהב. בסדר? אני אוהב את עצמי בשונותי. זה שאני שונה ממך, את זה אני אוהב. דווקא את המקום הזה. זה היסוד של האהבה. זאת אומרת, יש בעניין הזה יסוד של הפריה, של ההשערה. אנחנו מפרים אחד את השני, אנחנו מעשירים אחד את השני. אם אני אוהב את הייחודיות שלך ואוהב את הייחודיות שלה, אז אני באמת אוהב אותך ולא אוהב אותי. אם אני מנסה להשליט את עולמי על עולמך, אז אני אוהב אותי, אני לא אוהב אותך. ואז אני שונא אותך. אבל אם אני אוהב אותך בשונותך, אז אני באמת אוהב אותך. זאת אהבה. ולכן, מה שאומר הלל בפרקי אבות, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, הפירוש האמיתי של הדבר הזה זה אוהב את הבריות. מדוע? כי הן בריות. אני אוהב אותך מתוך שהקדוש ברוך הוא ברא אותך בעולם.
כמו שהוא ברא אותי. ברא אותך, הוא אוהב אותך, אז אני גם אוהב אותך. הוא מקרבה לתורה, אם אני כל כך אוהב אותך, אז איך אני לא אקרב אותך לתורה שהיא כל כך כוללת אותי ואותך ואת כולנו. בסדר? זה הפירוש של המשפט הזה. ומה אם לעזור לו לתקן? אולי אני צריך לעזור לו, אולי הוא לא יודע איך להתנהל ואני צריך לעזור לו לתקן. הייתה לי פעם שיחה עם בנות שמיניסטיות, פה במדרשה הם באו לשבת, ביקשו שאני אתן להם שיעור. ודיברתי על מה דיברתי? על השוני בין גברים לנשים, על זה שצריך לשמור על השוני וכו'. ושצריך לאפשר לכל אחד להיות מישהו. אז אחת מהבנות אומרת לי, אבל אדרבה, אני צריכה להגיד לו, כי אני צריכה לעזור לו. אני צריכה לעזור לו לתקן את עצמו. אז אני, כן, היא הייתה רצינית לחלוטין. אז אמרתי, אוקיי. אז מה אם לעזור לו לתקן? אולי אני צריך להעיר לו כדי שישתפר. אומר הרב קוק, מותר להיכשל באהבת חינם, מאשר להיכשל בשנאת חינם. זאת אומרת, אולי אם אני לא אגיד לו, אני לא אעזור לו להשתפר, אולי הוא לא ישתפר בגלל זה, אין דבר. אם אני אכשל באהבת חינם, לא נורא. עדיף להיכשל באהבת חינם מאשר בשנאת חינם. בסדר? זה, כלומר, כיוון שאני אוהב אותך בשונותך, אני לא מנסה לתקן אותך. ואולי טעיתי ואולי הייתי צריך להגיד לך משהו שתשתפר, ולא השתפרת, לא נורא. אז נכשלתי באהבת חינם קצת. זה נקרא אהבת חינם? זה נקרא אהבת חינם. כי אני בעצם, כאשר אני מקבל אותך בשונותך, מה שזה אומר שאני לא מנסה לחנך אותך. אני לא מנסה להגיד לך, לספר לך מה אתה צריך להיות ומי אתה צריך להיות. כי אני לא באמת יודע מי אתה, ומה אתה צריך להיות ואיך אתה צריך להתנהל. אני יכול לדעת, האדם היחיד שאני יכול לדעת עליו זה אני עצמי, על עצמי. אבל כשאת אומרת אהבת חינם זה מוזיל את האהבה, זה כאילו אהבה לא מוצדקת, אהבה בלי סיבה. מה זה? למה זה נקרא אהבת חינם? יש לי אהבה, אני אוהבת אותך כמו שאתה עם כל הצבעוניות שלך והשוני שלך. למה זה נקרא אהבת חינם? אהבת חינם זה מה שהסברנו מקודם, אמרנו שיש שנאה רגילה ושנאת חינם. שנאה רגילה זה שאני שונא אותך בגלל שאתה מזיק לי. אהבת חינם זה לא, שנאת חינם זה לא שנאה ללא סיבה. חז"ל לא אמרו שנאה ללא סיבה, הם אמרו שנאת חינם. מה זה חינם? אני שונא אותך לא משום שהזקת לי. אין שם נזק. אלא זה משהו שהוא חינם. אבל יש סיבה. מהי הסיבה? השונות שלך. שונא אותך בגלל השונות שלך. אבל לא כי יש סיבה. סליחה, לא כי יש נזק. בסדר? אהבת חינם, אם ניקח את זה לאהבת חינם, ננסה להבין אז מה זה אהבת חינם. אהבת חינם זה אותו דבר. אני אוהב אותך לא בגלל משהו שאתה עושה לי. כן? אני יכול לאהוב אותך כי אתה מרעיף עליי אהבה, אתה עושה למעני, אז אני אוהב אותך. נכון? זאת אהבה רגילה. אהבת חינם זה שאני אוהב אותך בשונותך. זה לא אהבה ללא סיבה. הסיבה של האהבה שלי אליך זה השונות שלך. זה מי שאתה. לכן אני כל כך אוהב אותך. זאת הסיבה. אבל זה חינם, כי זה לא בגלל שום דבר שעשית למעני או לא עשית למעני. אלא אני אוהב אותך נקי. בסדר? האהבה של הילדים זה אהבת חינם? אהבת הורים לילדים? אהבה של הילדים להורים... אבל הם לא עושים לנו כלום באמת. היא אהבת חינם, נכון. היא צריכה להיות אהבת חינם. אנחנו הרבה פעמים אוהבים אותם על תנאי, ואז זה לא בדיוק אהבת חינם. אנחנו מצפים מהם להיות משהו, לעשות משהו, כדי שאנחנו נאהב אותם. אנחנו לא מתכוונים לזה. אם ישאלו כל הורה, אם אתה אוהב את הילדים שלך, את אוהבת את הילדים שלך? תגידי, בוודאי, מה? אבל תשאלי את הילד, אם ההורים שלו אוהבים אותו, אני לא בטוחה שהתשובה תמיד תהיה בוודאי, נכון? זה משום שהילד מרגיש הרבה פעמים שהאהבה של ההורים שלו היא על תנאי.
הם אומרים שהם אוהבים, אבל אם אני לא אהיה כזה וכזה, אז הם לא באמת יאהבו אותי. כשאני מרגיש שלא אוהבים אותי בגלל מי שאני או אם מה שאני, אז אני מרגיש שאין שם אהבה. כשלא מקבלים אותי כמו שאני, איך שאני, עם הכל. עם החולשות שלי, ועם הבעיות שלי, ועם החטאים שלי, ועם אני לא יודע מה, ועם הבחירות שלי, שלפעמים לא נראות להם. אם לא אוהבים אותי עם כל זה, לא מקבלים אותי עם כל זה, אני מרגיש שיש פה חוסר אהבה. כי זה לא אהבת חינם. וילד מצפה לאהבת חינם מההורים, נכון, בהחלט. אני לא אמור לתת להורים שלי שום דבר כדי שהם יאהבו אותי. עכשיו, זה נכון שבזוגיות, כן, יש לנו תנאים על מנת לחיות אחד עם השני, הכתובה היא תנאים וכו'. אבל כדי שתתפתח אהבה, אנחנו צריכים לפתח את המקום הזה של אהבת חינם. יותר ויותר. ככל שאני מסוגל יותר לאהוב אותך, משום שאתה שונה ממני, ואתה תהיה מסוגל לאהוב אותי משום שאני שונה ממך, וכל אחד מאיתנו יפתח את הייחודיות שלו, אז אנחנו נפרה אחד את השני, נעשיר אחד את השני. ואדרבה, זה יגרום למין גלגל שיגרום לנו יותר לאהוב. כי ככל שאתה שונה ממני, אתה מעשיר אותי עוד יותר. ככל שאני שונה ממך, אני מעשיר אותך עוד יותר, אז אני אוהב אותך עוד יותר. זה גלגל. בסדר? עכשיו, אהבה מורגשת מהרגשת הלב וממעשה. בשביל שתהיה אהבה, שהיא תורגש, אני צריך שתהיה לי גם אהבה בלב וגם מעשה. עכשיו, מבחינת הרגשת הלב, אומר הרב קוק, אהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל. אני צריך מבחינת הלב שלי לאהוב את הכל. הכל, כשהרב קוק מדבר על הכל, הוא מדבר על הכל. על כל העולמות, על הכל. בסדר? לא רק על בני אדם. האהבה צריכה להיות בלב מלאה לכל. מלאה בלב לכל. עכשיו, איך בונים אהבה בלב? אז האהבה קשורה לידיעה, נכון? ואדם ידע את חווה אשתו, אנחנו יודעים שבתנ"ך המושג אהבה, המושג ידיעה זה אותו מושג. עכשיו, אז איך אני מפתח אהבה בלב? כאשר אני יודע את האחר. אני לומד להכיר אותו, לומד להכיר מי הוא. אני לא מנסה לספר לו, לחנך אותו, להסביר לו מי הוא צריך להיות ואיך הוא צריך להתנהג. אלא אני מקשיב למישהו. אני מנסה ללמוד אותו. ברגע שאני מנסה ללמוד אותו, אז אני יכול לפתח בליבי את האהבה אליו. אני מאפשר לו לפתח את הייחודיות שלו. בלי לרצות לשנות אותו. אומרת התורה, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. נכון? עכשיו, בפסוק הזה יש 3 משימות של אהבה. אהבה לזולת, ואהבת לרעך. אהבה לעצמי, כמוך, ואהבת השם, אני השם. ואהבת לרעך, כמוך, אני השם. 3 משימות של אהבה. כשמפרידים בין האופציות, בין 3 המשימות האלה, אנחנו מקבלים 3 תפיסות. התפיסה הנוצרית, שאומרת לאהוב רק את הזולת. אני אוהב רק את הזולת, ואז אני מוותר על עצמי. נכון? תוותר על עצמך למען הזולת. נותנים לך סתירה בלחי אחד, תן את הלחי השנייה. יש תפיסה שאומרת, תאהב רק את עצמך. ואז אתה מוותר על הזולת. זאת אומרת, באופציה הנוצרית, ואהבת רק לרעך, אתה מוותר על עצמך. האופציה השנייה, זה אתה אוהב רק את עצמך ומוותר על הזולת. זה האופציה הברברית של ניטשה. ויש את האופציה המיסטית, שאומרת, תאהב רק את השם. ואז אתה מוותר על עצמך ועל הזולת. עכשיו, החיסרון בכל אלה, שתמיד יש מישהו יותר חשוב ממני. זה או שאני יותר חשוב מאחר, או שהאחר יותר חשוב ממני, או שריבונו של עולם יותר חשוב משנינו. מה אומרת היהדות? היהדות אומרת, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אנחנו זקוקים ל3 האהבות האלה, בשביל שהאהבה תתקיים. כי כל אחת מזינה את השנייה. אני לא יכול לאהוב את האחר אם אני לא אוהב את עצמי. ואם אני אוהב את עצמי, זה עצמו מוליד את האהבה לאחר.
ואם אני אוהב את עצמי, אוהב את האחר, אני ממילא אוהב את השם. ואם אני אוהב את השם, ממילא אני צריך לאהוב את עצמי ואת האחר, כי הוא ברא אותנו וכו'. הכל מחובר. עכשיו, על סמך מה אנחנו מחליטים לחיות בהדדיות הזאת של אני אוהב את עצמי ואוהב אותך, אתה אוהב את עצמך ואוהב אותי? על סמך זה שיש לנו ערך עליון יותר, שזה אני השם. זאת אומרת, שנינו מקבלים את זה שיש ערך עליון משנינו. ואז אני יכול לאהוב אותך ואתה יכול לאהוב אותי. כל אחד בייחודיות שלו, כי מי ששם אותנו פה זה מישהו שהוא מעליי ומעליך. אז כשיש מישהו מעל שנינו, אנחנו יכולים ליצור את עיקרון ההדדיות הזאת, את האהבה. שנייה, אז אם יש שני נשים, לדוגמה, הורים שלי, שלא היה להם את ידיעת השם, הם חיו באחווה ואהבה. כן. לאין אז יש סיכוי לפתח אהבה? בוודאי, כי לא תמיד קוראים לזה בשם אלוהים. אבל יש איזה ערך עליון שמחבר אותם. הם מרגישים שזה לא נגמר במימד השטוח של שניהם. בסדר? אז זה יכול להיות משהו כלשהו. ולפעמים זה כן, אלוהים אפילו, אבל לא מגדירים שזה זה. בסדר? אז מכיוון ששנינו בצלם אלוהים, הכרח שנאהב את שנינו. אני אוהב אותי כי אני בצלם אלוהים, ואני אוהב אותך כי אתה בצלם אלוהים. ואז אנחנו יכולים לאהוב אחד את השני. עכשיו, ואהבת לרעך כמוך, אדם מחויב לאהוב את עצמו. אם אני לא אוהב את עצמי, אני לא יכול לאהוב את זולתי. הרבה פעמים, כאשר אני מפתח שנאה כלפי זולתי, זה משום שאני לא אוהב את עצמי. יש לי שנאה עצמית. זאת אומרת, אם אני לא חי את האני שלי האמיתי, אז אני גם לא אוהב את האני האמיתי של האחר. בדרך כלל זה מה שקורה. בסדר? זה מעיד. כלומר, ואהבת לרעך כמוך, אם אתה לא אוהב את עצמך, לא תוכל לאהוב את האחר, אתה תפתח שנאה כלפיו. לכן, יש לנו עבודה גדולה לאהוב את עצמנו, על מנת לאהוב גם את השני. על מנת לאהוב את עצמי, אני צריך לדעת מי אני. נכון? אז כדי לדעת, אולי לפני כן אני אגיד עוד משהו. דיברנו על אהבה בלב, נכון? עכשיו, אהבה מעשית, חוץ מאהבה בלב, יש גם אהבה מעשית. אני צריך גם לאהוב בפועל. לתת ביטוי מעשי לאהבה שלי שבלב. כאשר אני פונה לפעילות מעשית, לפעולה מעשית, בשביל לבטא את האהבה שלי, צריך מאוד בזהירות. מדוע? משום שלפעמים, כדי לבטא את האהבה שלי כלפי מישהו, אני נדרשת לפעולה שנראית הפוכה מאהבה. לפעמים אני צריך לפעול כלפי מישהו, איך אומרים חכמים? חוסך שבטו, שונא בנו. לפעמים אם חסכת את שבטך מהבן, אז אתה שונא אותו. אתה צריך להחטיף לו מתוך זה שאתה אוהב אותו. לפעמים הפעולה המעשית היא דורשת מאיתנו פעולה שנראית כשנאה. אבל היא מגיעה מהמקום של אהבה. אני צריך לנער אותך לפעמים. בסדר? זה מה שאומר הרב קוק, האהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל. והוא ממשיך ואומר, אבל לפעמים אהבת הבריות, אף על פי שהיא מקיפה את הכל, נכלל גם רשע בכלל האהבה. כלומר, וזה ההבדל בין אהבה ביהדות לאהבה הנוצרית. כי באהבה הנוצרית הם אומרים, יחטיפו לך, אז תן גם את הלחי השנייה. ביהדות אומרים, הקם להורגך, השכם להורגו. אם מישהו יזיק לך, תחטיף לו סתירה מצלצלת. למה? לטובתו. בסדר? זאת אומרת, אנחנו צריכים, בלב, בפנים, אנחנו צריכים לפתח אהבה גדולה להכל ולכולם. מבחינה מעשית צריך לבדוק, תמיד. עכשיו, ככל שאני קשובה יותר לעצמי, אני יותר אדע מה לעשות ברגע מסוים. הזכרנו כמה פעמים את הסיפור של רב אריה לוין, שנתן סתירה של אהבה לתלמיד שלו, נכון? אז הוא לא רצה שכאשר הוא נותן את הסתירה, יהיה לו גם כעס פנימי בלב. אז הוא יצא החוצה פעמיים, עד שהוא הרגיש
שהכעס בלב כבר נמחק לחלוטין, ואז הוא נתן לו את הסתירה, בלי כעס בלב. עכשיו, למה הוא נתן לו את הסתירה? כי הוא נתן לו את הסתירה כי הוא אוהב אותו, את התלמיד, והוא יודע שהוא צריך היה לנער אותו על המעשה שהוא עשה. ואותו תלמיד מעיד, הוא אומר, הסתירה הזאת הייתה מלאה בכל כך הרבה אהבה שהיא שינתה לי את החיים. אז לפעמים בפעולה אנחנו פועלים אפילו אחרת, הפוך ממה שנראה. קנה המידה זה הלב, כמובן. עכשיו, איך אני יודעת להיות מי שאני? אז פה אולי אני רק אתן ככה בקצרה. לכל אחד מאיתנו יש את האני שלו, הפנימי, ויש לנו גם מה שנקרא אני חיצוני, שנקרא לזה תדמית. כלומר, כל דבר בעולם צריך קליפה או כיסוי להגנה. התפוח צריך את הקליפה, אם אני אקלף מהתפוח את הקליפה, הוא מיד יתחיל להירקב. נכון? הקליפה שומרת עליו ומגינה. ככה גם אנחנו, כאשר אנחנו נמצאים בעולם. כיוון שהעולם הזה הוא עולם, הוא לא עולם נקי כמו העולמות העליונים, אלא הוא עולם שיש בו קליפות לכל דבר, אז גם אנחנו חיים עם סוג של קליפה מעלינו. אז יש לנו את האני הפנימי שלנו ואת הקליפה החיצונית שלנו. עכשיו, הקליפה הזאת אמורה להיות דקה ושומרת. היא לא אמורה לחסום אותנו מהעולם. אני אמור לחיות את החיים שלי על פי העולם הפנימי שלי, על פי מי שאני. וזה לחיות את המהות שלי. עכשיו, מה זה המהות שלי? במהות, המהות שלי זה אותו מקום שיש בו את אותה אהבה, אהבה וחמלה אינסופיים. אותה אהבה שדיברנו מקודם. היכולת לאהבה עצמית. אהבה עצמית שמולידה גם אהבה לאחר. במהות שלי יש גם כאב וגם שמחה. כלומר, אם אני באמת חי את האני הפנימי שלי, אז אני מוכן לכאוב. כשאני מוכן לכאוב, אני יכול גם לשמוח אחר כך. כי הכאב בא להזיז אותנו בחיים. אני מרגיש שזה כאב רגשי, אני נותן לו להיות, זה מזיז אותי בחיים. ואז אני יכול אחר כך לשמוח כי צמחתי משם. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו לא רוצים לכאוב. ואז, אם אנחנו לא רוצים לכאוב, אנחנו מעמעמים את הרגשות שלנו, ולא כואבים, ואז כשאנחנו לא מסוגלים לכאוב כמו שצריך, אנחנו גם לא מסוגלים לשמוח כמו שצריך. ואת החיות שלנו זה מין תנודות כאלה של עולה ויורד, עולה ויורד, כמו במוניטור, של כאב ושמחה, כאב ושמחה, כאב ושמחה. זאת תנועת החיים שלנו. אם אדם לא רוצה כל כך לכאוב, הוא גם פחות ישמח, ואז התנועה תהיה הרבה יותר מינורית. אם אדם לא ייתן לעצמו בכלל לכאוב, אז הקו ישותח לחלוטין. מה זה קו ישר במוניטור? מת. שאדם מת, נכון? כלומר, אם אני רוצה לשמוח, אני צריך להיות מסוגל לכאוב ולשמח, לכאוב ולשמח, לכאוב ולשמח, זה תנועה. במיוחד אישה. במיוחד אישה. אצל אישה זה תנודות יותר חדות? אצל אישה תנודות יותר חדות, נכון. היא הרבה יותר למעלה והרבה יותר למטה. או שהיא יותר מראה את זה, וגברים יודעים איכשהו לטשטש את זה כלפי חוץ. זה גם וגם. היא גם יותר בעליות ובמורדות, כמו ירח. כמו המחזור של הירח, שהוא מתמלא, מתמעט ככה אישה. והיא גם נותנת יותר ביטוי רגשי. זה הולך ביחד אצלה. אצל האיש הוא גם פחות בתנודות, והוא גם פחות מבטא. אז אם אני לא מוכן לכאוב, יש איזו תחושה של הדחקה, אני מדחיק את הדברים, ואז אני חי ליד החיים, אני לא חי אותם. זאת אומרת, אם אני רוצה לחיות את מי שאני, אני צריך להיות מוכן לתת מקום לרגשות שלי. הרגש הוא דבר חי. אם אני נותן לו להיות, אז אני גם יכול להיפגע מבחינה רגשית. אם אני נפגע מבחינה רגשית, אני גם כואב. אם אני מנסה לטשטש את הכאב, אני גם מדחיק את הרגשות שלי. בסדר? אז אם אני רוצה לחיות את מי שאני במהות שלי, אני צריך לאפשר לעצמי לחיות את העולם הרגשי שלי. ולהסכים לכאוב ולשמוח ולצמוח מזה. גם השינויים שאנחנו עושים, אם אנחנו רוצים לעשות שינוי בחיים, זה בא דרך הפיתוח של העולם הרגשי. בדרך כלל, הרבה מבוגרים, מה שקורה להם זה שהם השאירו בצד הרבה מאוד רגשות. שמו אותם בצד, אמרו, אני לא רוצה להרגיש את זה. לא רוצה להרגיש מתוסכל, לא רוצה להרגיש, אני יודעת, כועס, לא רוצה להרגיש, לא יודעת, כל מיני רגשות שאנחנו לא רוצים, לא רוצה להרגיש אהוב, זה מפחיד מדי, זה מחייב מדי, יש כל מיני רגשות שאנחנו שמים בצד.
ואז אנחנו לא חיים את עצמנו כמו שאנחנו באמת יכולים לחיות את עצמנו. ואז מה קורה? אם אני לא מאפשר לעצמי, אם אני לא חי את המהות שלי, אם אני פוחד להרגיש את מה שאני באמת מרגיש, אז מה אני כן מפתח במקום זה? אני מפתח חומת הגנה סביבי. אני לא רוצה לכאוב, לא רוצה לתת מקום לרגשות שלי, אז אני מפתח חומת הגנה כדי שלא יפגעו בי. מה חומת ההגנה הזאת? חומת ההגנה הזאת זו אותה תדמית שאני מפתח סביבי, אותה קליפה חיצונית שיש לי על מנת להגן עליי מהעולם. אני מעבה אותה. אני חיה בעיקר את התדמית וכמעט לא את המהות שלי. עכשיו, מה יש בתדמית? התדמית זו אותה קליפה חיצונית שאומרת איך אני נראה בין האחרים ומה יגידו. בסדר? זאת אומרת, אני מרגיש ככה, אבל אני לא אראה את הרגש הזה שלי, אני אראה משהו אחר, כי זה מה שרוצים ממני, זה מה שמצפים ממני. אם אני אראה את מה שאני באמת מרגיש, אני אהיה פגע, אז אני לא רוצה. בסדר? זה כל הזמן לתת את חלון הראווה. עכשיו, התדמית זה מה יש בתדמית? יש בה תחרותיות והישגיות וביקורת וכעסים ועצב וחרדות ודיכאון ושיפוטיות, לרצות אחרים ומה יגידו. זאת אומרת, כל הדברים האלה זה בא מהתדמית. עכשיו, אם אני חי את המהות שלי, אני חי מתוך חירות. כי אני חי את מי שאני. אני חי מתוך חירות, מתוך בחירה. אם אני חי את התדמית שלי, בעיקר, אני חי מתוך פחד. אני מתנהל כל הזמן מאיזשהו כוח מבחוץ שמנהל אותי. טוב, יגידו ככה, אז כדי שלא יגידו, אז אני מתנהל אחרת. בסדר? זאת אומרת, התדמית היא חיים שלי שאני חי אותם לא מתוך בחירה, אלא מתוך מתוך עבדות, אפשר לומר, לסביבה. והמהות שלי זה מתוך החירות שלי, מתוך בחירה. המהות שלי, אם אני חי את המהות שלי, אני חי באופן אחדותי. אם אני חי את התדמית שלי, אני חי באופן מפורד. אני חי בפירוד עם עצמי, בפירוד עם העולם וכו'. אז אם אני רוצה באמת להיות מי שאני, כי אני, ושאתה תהיה מי שאתה כי אתה, אני צריכה לעשות הרבה עבודה של לשוב לחיות את המהות שלי. להוריד את הדמיות. מה זה להוריד את הדמיות? זה להוריד את כל הדברים האלה. להוריד את ההשוואות ואת ההישגיות ואת התחרותיות ואת מה יגידו, ולא לנסות לרצות את האחרים כל הזמן, ואת השיפוטיות וכו' וכו' וכו'. לעשות הרבה עבודה של להוריד את הדבר הזה, ולנסות להיות יותר קשוב למה אני באמת רוצה, מי אני, מה אני זקוק, למה באתי לעולם וכו'. וכדי לעשות את העבודה באופן נכון, זאת אומרת, אם אני עושה את העבודה באופן נכון, אני זקוק לעוד משהו אחד, שזה סבלנות. הרבה פעמים הדברים לא עובדים כי אין לנו סבלנות. עכשיו, הסבלנות משתלמת מתי? כאשר אני עושה עבודה נכונה. אם אני סתם אומר סבלנות ולא עושה מה שצריך, הסבלנות לא תעשה לי שום דבר. אבל אם אני עובד נכון, אני צריך סבלנות. מדוע? משום שכל שינוי הוא דורש זמן. לכן אני צריך לקחת עם עצמי את הזמן בסבלנות. ולכן אני מתחיל בדברים הקטנים. אני מתחילה לעשות את השינויים בדברים הקטנים, מהקל אל הכבד. עושה שינוי קל, אחר כך עוד שינוי קל, אחר כך עוד שינוי קל, ולאט לאט אני פותח לעצמי את היכולת לעבוד על דברים יותר קשים, שיותר קשה לי לשנות אותם וכו'. אז העבודה לשוב מהתדמית אל המהות, עם הרבה סבלנות לעצמנו. ואז יש סיכוי שנחיה, כמו שאומר הקוצקר, כן? בחריפותו. אם אני כי אני, ואתה כי אתה, אז אני ואתה. בעזרת השם. ערב טוב.